אוקיי, okay, שלום לכולם, ברוכים הבאים להתבוננות. אני רוצה לדבר על מתי צריך לקרוא את הרגשות לסדר. מתי צריך להגיד לרגשות, אתם צריכים לדעת את המקום שלכם. אתם לא יכולים להשתלט על המציאות שלי, על ההוויה שלי. לפעמים אדם מרגיש במקום מסוים שלא טוב לו. והשכל אומר לו, אתה במקום הנכון, הכל טוב פה, הכל כמו שצריך, הדברים מתנהלים כמו שצריך, ולא, לא טוב מבפנים. ולמה? כי הרגשות מתעתעים בו, משתלטים עליו. לפעמים זה משהו קטן, פתאום מישהו לא כיבד אותו כמו שצריך, השחיל לו איזה עקיצה, נגע לו בישות שלו, במהות שלו, והוא הפך את זה לחזות הכל. זאת אומרת, הרגש השתלט עליו ברגע הזה, וברגע שהרגש השתלט עליו, הוא לא אפשר מקום להבנה יותר... רחבה של הסיטואציה, של המקום, של מה שהוא עושה, ולכן לא להיות מונח במקום הזה, ליהנות ממנו, להיות צבא רצון, להיות צבא רצון מהחיים שלו, מהמציאות שלו, ממה שהוא עושה, מהנוכחות שלו. הרבה פעמים הרגע יש צריך לקרוא אותו לסדר. בכלל. עניין הרגשות הוא מאוד עמוק, ויש רבדים. אנחנו עוסקים לא מעט ברגשות בתוך הערוץ הזה. לפעמים אנחנו צריכים להשתמש בחומר שכבר תיארנו בעבר, כדי להוסיף עליו עוד נדבך, עוד הבנה מסוימת. וזה מה שאנחנו רוצים להוסיף היום, עוד הבנה, לפעמים זה מאוד זווית, עוד הבנה, עוד עומק, כדי להבין טוב יותר את העולם הרגשי שהוא כל כך דומיננטי בחיים שלנו, שהוא כל כך מעצב את החיים שלנו. יש איזו תנועה בעולם שאומר, תן ביטוי לרגשות שלך, תגיד מה שאתה חושב. וזה יכול להיות הרי אסון. ומסוכן מאוד, כי הרבה פעמים האדם נותן ביטוי למה? לרגשות הלא נכונים, האגוצנטרים, הבהמיים שבו, הרגשות האלה שמרחיקים אותו ושגורמים לו להרגיש רק את עצמו. במקום להשקיט אותם, לגלות רגשות נכונים, ולהניע לגלות רגשות כאלה שיעשו את העבודה, שיחברו אותו למציאות, שידחפו אותו קדימה, שייצרו לו יחסים טובים יותר. זאת אומרת, במקום שהוא ישתמש ברגשות שלו, הרגשות משתמשים בו. אני רוצה להסביר את זה רגע, ליצור חלוקה. כללית, לשני סוגי ביטוי, דרכי ביטוי של הרגשות. זאת אומרת, נבין את דרכי הביטוי ואז נבין מה נכון, מה לא, ומתי נצטרך לקרוא את הרגשות לסדר, ואולי קצת איך. בואו נתחיל ככה. הרגשות לא יכולים להתגלות באופן עצמאי. הם חייבים כלי ביטוי. כלי הביטוי, הרגשות בשפת הקבלה והחסידות נקראים זה אי רנפין. לא נעמיק כרגע בכל העניינים, כי יש לנו זמן קצר. זעיר איר אנפין זה הביטוי של העולם הרגשי, זה הרגשות שלי, שרוצים לחזק, לקחת את, את הנפש שלי, את כוחות הנפש שלי, ולחבר אותם עם המציאות. עכשיו, אני לא יכול להכיר את הרגשות שלי סתם ככה, מאיפה אני יודע שאני אוהב, מאיפה אני יודע שאני כועס. דרך שני היבטים מרכזיים, שלושה, לבושי הנפש זה נקרא, דרך הדיבורים שלי, דרך המחשבות שלי, ודרך המעשים שלי. זאת אומרת, איך אני יודע שאני אוהב? אני חושב על אשתי, ואני מדבר על אשתי, ואני חי את אשתי, איך אני יודע שאני כועס? אותו דבר. חושב, מדבר, זאת אומרת, דברים שעולים לי במחשבה, באופן תכוף זה אומר שהרגע שהשתלט על המחשבה והוא בא שם מאוד לידי ביטוי. כוח הביטוי נקרא מלכות. מה זאת אומרת מלכות? לכלי הביטוי, לכוח הדיבור גם, כוח ההשפעה, אין תוכן משל עצמם, הם מחפשים תוכן. וכשהרגש משתלט על כל התוכן, והוא זה שמכריע, זה התוכן שאתה תעביר החוצה, זה התוכן שגם ישלוט בי, כי מה שאני מעביר החוצה גם נוגע בי, בסוף מאיר בי. ברגע שהתוכן החיצוני משתלט עליי, או שהתוכן של הרגשות משתלט עליי, אני נשלט. המלכות בעצם הופכת להיות נשלטת. נרדית, רודה בה, כוח הזהיר אנפין, הרגשות, הם שולטים בעצם במלכות. בשפת הקבלה זה אומר שהמלכות, כוח הביטוי שלי, הוא מתחת לעולם הרגשי שלי. ואם אנחנו עכשיו נוריד את זה לחיים עצמם, במצב כזה, הרגשות, אני מרגיש משהו. אני מרגיש, אני אוהב, אני כועס, אני עצבני, אני מדוכא, אני משתלט. אני לא נוח לי, לא טוב לי עם עצמי, הרגש כל כך דומיננטי ואני אבטא את זה. איפה? המחשבות שלי יסערו סביב זה ויעסקו רק בזה. ובדיבור שלי, וואי וואי וואי, מי שיפול לי הוא ירגיש את נחת רגשות שלי שמשתוללים ואומים בי. זאת אומרת, הרגשות השתלטו על כוח הביטוי. זעיר אנפין שולט במלכות. במצב כזה, האדם, מה זה המלכות? מה זה מלכות? כוח ההשפעה שלי. כוח ההשפעה שלי הוא תוצר של העולם הרגשי שלי, ולכן הוא נופל כל הזמן. כי במקום להכווין את עצמי עם שאלות נכונות, מה האמת פה, מה נכון פה, מה אני רוצה להעביר, בעצם הרגשות השתלטו עליי, השתלטו על כוח הביטוי שלי, ואז אני הופך להיות אדם שהוא כרגע הוא... הוא, הוא המלכות שלו, המלכות זה מה אני מציע החוצה, איך אני מבטא את עצמי, מה הנקודה שלי, כאילו איך אני... איך, מי שולט בי, מה מתגלה. מה מתגלה בי? שאני אדם קטן. למה אני אדם קטן? כי אדם שנשלט על ידי הרגשות שלו הוא אדם קטן. למה? כי הרגשות הומיים בו והוא לא יכול לכוון אותם. ולרגשות יש תפקיד חשוב, מאוד חשוב, הם לא סתם בתוכנו. בואו נעבור למסלול השני של גילוי הרגשות. מה התפקיד של הרגשות? אני יש לי פתאום, למשל, זה נקרא מצב שבו המלכות וזעיר אנפין הם באותה קומה. אני יש לי רעיון גדול, חשבתי על משהו. אני מיד מתקשר לאשתי לספר לה. למה? כי האהבה שלי, של אשתי, דוחפת אותי לספר לה על הרעיון, על התובנה החדשה, על ההיבט החדש שלמדתי, על הגילוי החדש, על השליחות החדשה שחשבתי, על העתיד החדשה שאני רוצה לרקום לעצמנו. זאת אומרת, במסלול השני, הרגשות קיימים בי, הם חשובים, הם נוכחים, אבל הם רק עוזרים, זאת אומרת, המלכות מקבלת מהרגשות כדי לגלות משהו אחר פנימי יותר. הרגשות פה הם בתפקיד של מעביר. זה התפקיד האמיתי של רגשות, מעביר ומחבר. זאת אומרת, עלה לי איזה משהו בראש, אני חייב לספר לכם אותו. אני מתרגש ממנו. למה? כי אני אוהב אתכם ואני אוהב את הרעיון. יש לי שני היבטים. לפעמים אני אוהב רק את הרעיון, אז אני רוצה לגלות אותו החוצה, לפעמים אני אוהב את האנשים שאני מספר להם, אז אני רוצה לספר להם משהו מסוים ולהתאים את הרעיון אליהם. אבל הרגש שמתגלה בי, הוא מעביר משהו שבתוכי ומוציא אותו החוצה. מה ההבדל בין שני המסלולים? במסלול הראשון, כוח הביטוי שלי, הדיבור שלי, נשלט על ידי הרגשות שלי. זאת אומרת, האדם, אתה רואה שהוא רגשי, שהכל אצלו דרך הרגשות, ולכן הוא אדם נשלט. הכעסים שלו, החרדות שלו, העצבות שלו, הכל נשלט אצלו. וזה מצב שהוא... פחות תקין בנפש, למה? כי אתה הופך להיות נשלט על ידי הרגשות, והרגשות מאוד עוצמתיים ומתעתעים בך, ולא לוקחים אותך למקומות הנכונים, והורסים לך מערכות יחסים שיכלו להיות בריאות ותקינות ונכונות, הכל בגלל הרגש שלך. כשאנחנו אומרים אגו, אגו זה רגש, אגו זה הישות שלי, אני רוצה להרגיש. הישות, האני, מתחיל במקום שבו אני מרגיש. לעומת זאת, במצב השני, אני גם רוצה להרגיש. אבל הרגש הוא הרבה יותר עדין. הרבה יותר הוא, הוא מעביר, יש לו תפקיד לא דומיננטי של משתלט, אלא כוח מעביר, ולכן הוא נותן לה מלכות, כבוד, הוא אומר לה, אני רוצה להעביר לך תוכן, רעיון, משהו שתפסתי, עניין, והמעבר מה, מהשלב הראשון, שהוא מאוד טבעי, לשלב השני שהוא פחות טבעי עבור הרגשות, כי הרגשות צריכים לא להיות דומיננטיים, לא לתפוס את הבמה כאן, כאילו להבין שיש להם תפקיד, הרי מה התפקיד של הרגש? לחבר אותי, לחבר משהו ממני, להוציא משהו ממני כדי שהוא יתגלה, בקשר עם אדם אחר, רעיון, אמת, תפיסה, תוכן, דיאלוג, התבוננות, אני רואה איזה משהו בנוף, אני אומר לוואו, אתם חייבים לראות את זה, למה? כי אני אוהב אותם ואני אוהב את מה שראיתי. הרגש לא השתלט, הוא, הוא, הוא גרם לי לחיבור הזה. בכל פעם שהרגש הוא לא בתפקיד מעביר, אלא בתפקיד קודקוד, -קוד, יש פה בעיה. למה בעיה? כי אדם כאילו חסר תוכן, כל התוכן שלו זה רגש. וכשאתה אומר התוכן שלך זה רגש, זה אומר שאתה נשלט. זה אומר, מה זה אומר? שהישות שלך היא, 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 היא... זה העניין. אני, זה העניין, זה מה שזה אומר. רגש בצורת מעביר לא משתלט על הנפש. אתה זה לא... זאת אומרת, רגש בצורת מעביר הוא הרבה יותר נעים, הוא הרבה יותר עדין. הוא מחפש לדחוף אותך קדימה, לדחוף את הקשר קדימה. לפעמים הוא מופתע מזה שמישהו מגיב לו בעוצמה גדולה יותר מדי שכן הרגש ישתלט שם. כשהרגש הוא נכון, מה קורה? אז הוא... הוא משמש נקודת חיבור, הוא לא משאיר את הדברים לעצמי. כשהרגש לא נכון, הוא רוצה להיות בכלל, בחי... אין לו שום דבר להעביר, אין כלום מאחוריו. לכן הוא מחפש במה לאחז, באירועים היסטוריים, בעתיד, שזה החרדות, במה שקרה לי, אין לו במה לאחז, אין לו במה להחזיק. אוקיי, עכשיו, יש זמנים שבהם אני מרגיש שכל מה שאני רוצה לבטא, וכל מה שאני חושב, זה רק שהרגש ישתלט עליי. כאילו, אני עכשיו מעוצבן, אני... הרגש, אמרנו אזיר אנפין, הוא מעל המלכות. מעל המלכות. לעומת מצב תקין, שזיראנפין ומלכות הם באותו רובד, שאתה לא מזלזל במלכות שלך, שאתה לא מזלזל בכוח הביטוי שלך, שאתה לא מזלזל במה שקורה לך במחשבות. במצב הזה אני צריך רגע לעצור. ככל שתופסים את זה יותר בקטנות. ב ב ב כשרק הרגש הנערני לרגשות שבי, למצבי הרוח, לחוסר החשק, תופס את זה קטן, יותר קל להשתלט. ואני אומר, רגש, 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 אני קורא אותך לסדר. אתה לא מממש את התפקיד שלך. אתה רוצה להעיר בעוצמה גדולה מדי. זה נקרא רגשות של טוהו. אתה רוצה להשתלט לי על הנפש. ואני לא רוצה שתשתלט לי על הנפש. אני לא רוצה. אני רוצה שאתה תשמש את התפקיד שלך. תחבר אותי למציאות. תחבר אותי לאנשים. תגרום לי לאהוב אנשים. תגרום לי להתחבר לדברים. תחבר אותי לעשייה. תחבר אותי אל תיקח את המושכות ועכשיו הכל סביב הרגש שלי ומה שלי. עכשיו צריך להקטין את הרגש הזה. יש עוד מסלול, עוד אופן שבו המלכות מתגלה, שבה יש קודם כל אני חושב על מה לדבר, קודם כל הביטוי שלי בא לידי ביטוי, זאת אומרת אני מדבר עכשיו, ותוך כדי הדיבור מתעורר בי, מתעוררת בי הרגש. זאת אומרת שהזעיר אנפין הוא אפילו נחות מהמלכות, כאילו הוא מקבל מהמלכות. למרות שהוא עדיין משפיע, אבל הוא מקבל מהמלכות. אני אתן לכם דוגמה, דיברנו במפגש האחרון בימי ראשון, לא הזמנתי אתכם להצטרף לערוץ, ומתחילים השבוע קורס חדש בימי ראשון, בשמונה, אנחנו לומדים לדעת לבחור על uh, יצירת בהירות בקבלת החלטות ומימוש פוטנציאל, מי שרוצה מוזמן להשתתף, וכמובן להצטרף לקבוצות הוואטסאפ, um, והזמנו כבר, אם אתם בספוטיפיי או ביוטיוב, תעקבו. אז היה לנו שיעור לפני שבוע, אני חושב, ודיברנו על על הפרטת הרצון, נושא בפני עצמו, אולי מתישהו נעלה אותו גם ליוטיוב, על איך אני הופך רצון כללי לרצונות, סדרה של רצונות פרטיים. דיברנו על שחקן כדורגל, כי היה שם שחקן כדורגל נהדר, ודיברנו על זה שפתאום, איך אתה הופך רצון כללי להצליח, פורט את זה לרצונות פרטיים. מהו הרצון הפרטי שלך פה, ומה הרצון הפרטי שלך פה, ומה הרצון הפרטי שלך בהבנת המשחק. ואז התגובה של שחקני הכדורגל הייתה, וואו, זה באמת מעורר בי עכשיו את הרצון. זאת אומר שהיה כרגע בלי רגשות, אלא תוך כדי עיון, עורר רגש כלפי המשחק. והתוצאה של רגש זה חיבור, מנוע, תנועה, קדימה. ולכן, התנועה הזאת היא תנועה שהיא חשובה גם כן. שבעצם המלכות, הדיבור, העשייה, הם מעוררים את הרגשות. זאת אומרת, שלושה מסלולים ענינו כאן. מסלול אחד שבו הרגש משתלט, צריך לקרוא אותו לסדר. לקרוא אותו לסדר, קודם כל זה מתחיל בלהבין את זה. להבין את הסיטואציה הזאת. ועכשיו, להתחיל להכניס, כאילו, לפעמים אפילו... להגיד, אני, אני מזהה את זה, אני, אני רוצה להישאר פה בסרטון ברמת הזיהוי, עצם זה שזיהיתי את זה, אני לא מוכן לתת לזה יותר מקום. זאת אומרת, בואו נגביל את זה. לא רוצה שהרגישות ישתלטו עליי, שהם יכתיבו לי עד כמה נהניתי מסיטואציה מסוימת או מחוויה מסוימת. הלכתי לאירוע, היה מדהים, הכל היה טוב, אבל אני יצאתי משם עם שונא, לא אוהב, למה? כי הכל היה סביב עצמי, מישהו אמר לי משהו, יאללה, שחרר את עצמך. תקטין טיפה את הרגש, יש סדרה של צעדים, כלים, אנחנו עוסקים בזה, זה עיקר עבודת התיקון של האדם, להקטין את הרגש שלא רצוי, אבל פה, עשינו להבין מה זאת אומרת כשזעיר אנפין לא משתמש בתפקיד מעביר, אלא בתפקיד משתלט, בתפקיד קודקוד, ולכן צריך להנמיך אותו ולהקטין אותו. לעומת מצב שבו הזעיר אנפין הוא עכשיו, או... שהוא רק משמש ככוח מעביר של תוכן מסוים, שזה מצב נפלא, שבו הרגשות מניעים אותך תמיד לפעולה עדינה כזאת, ותמיד כאילו מרועמים אותך, כי הם מחברים אותך למשהו, דוחפים אותך למשהו, בעד משהו, לפעמים גם נגד משהו שהוא לא בריא לך, אבל הבעד הוא מאוד חזק, הוא הראשון, הוא הטאטאה הגובר, החסד גובר. ומצב נוסף שבו עצם העשייה, הדיבור, גילוי המלכות, הוא זה שמעורר את העולם הרגשי להמשיך להשפיע. כאילו זה מתחיל, אתה, אתה עושה, ואז מתעוררים הרגשות כלפי דבר, מעצב הדיבור ובעצם הלימוד. אוקיי, אז אני חושב שתפסנו את שלושת המסלולים הללו. מה שאני רוצה בסרטון הזה, שזה באמת להתחיל לסמן מתי אני, באיזה מצב אני. האם אני במצב הראשון שבו, זה משתנה אצלי כל רגע, האם אני במצב הראשון שבו המלכות נשלטת, או היא כפופה לזהיר אנפין, לרגשות? במצב השני שבהם הרגשות מניעים, מעבירים, במצב השלישי שבהם אני עושה ופתאום תוך כדי עשייה מתעורר בי רגש. אוקיי, התבוננות יומית, מוזמנים להצטרף לערוץ, אמרנו כבר להשתמע בהתבוננות היומית הבאה.